תזמין איתי 140, 120 ומה. זהו. אמרו על אבל לא רק זה, חיכו לך כמה חור. נשיקה? אתה מבין? הרבה פעמים באפס העלית אותי לך. רגליים? בדיוק, וזה לא אוכל. למה אנחנו משאירים 10 ו-20? אתה מבין? למה אני אומר לך סגור את המחשב? יש לך 10 סגור. סגור את המחשב, אין בעיה להעביר ל-10. צ'ופ. אתה מבין? אבל להעביר ל-0 ו-0 יהיה 100 מיליון, גם אין היגיון שישחק לך מישהו עם 100 מיליון שיש לך 1,000. גלגול. שבי. שבי. אנחנו יודעים שאתה לא יכול להרוויח בלי הפסקה כל הלילה ולעלות מ-1,000 פתאום זה תוכנה. ארצה. זה לא שמישהו מסתכל. ארצה. יש להם תוכנה, אתה מבין? והתוכנה... צ'ופ. ארצה. קולטת, אתה יודע, פעם לא קלטה, פעם קלטה כמה פעמים הולך בזרקאות לתוכנה, עד שפעם אחת משפשפת. כלבה טובה. אוקיי. יופי, אפילו קרה בסינר, היית אמר, שלח לי תן לו מעניין כבר. בא הביתה עכשיו עולה רואה סרט. בן? לא, אני בא לתת לך. לא. לא, אתה צריך עכשיו לקחת 3-4 מיליון. תקשיב עכשיו מה אני אומר כזה. חזק את כרטיסי. קח 3-4 מיליון. שחק איתם, פה שעה, פה שעתיים, פה. אל תתן. 2? אחרי כמה, שעתיים, 3 בערב, קח עוד 6-7 מיליון, אתה מבין? שחק איתם כלבה טובה.